אומרים שלום לברוך בן יגאל, אביו של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, לוחם גולני, מתומכי החוק. שלום ברוך. שלום לך אדוני. טוב. גניר. כן, כן, הכל בסדר. תגיד ברוך, איפה אנחנו עומדים מבחינת החקיקה, מבחינת העובדה של הנוסח שלו? כלומר, אם אכן במושב הבא הוא יעבור את כל השלוש קריאות הנוספות, מה בעצם יהיה אפשר לעשות אחר כך? אחרי שזה יעבור בקריאה, כרגע זה רק קריאה טרומית, צריך להציג את זה לקריאה ראשונה, שנייה ושלישית, הנשיא יחתום, ואז בעצם אנחנו נוכל להשתמש בזרע של הילד שלנו, נוכל להשתמש ולהביא ממנו נכד בעזרת השם. זה תהליך מאוד מאוד ארוך, אני עוד לא רואה את הדבר הזה שזה קורה עכשיו. אנחנו עייפים מהבטחות ועייפים מהישיבות, ועייפים מכל הדברים האלה ביחד. הזמן דוחק, הזמן עובר. יש הורים שכבר סיפור הזה כבר 10 שנים. Mm-hmm. אני 3 שנים הורי שקול. התחיות האלה מיותרות. אין סיבה בעולם שכל מה שהם מעבירים אותנו, זה פשוט חבל. תגיד ברוך, אתם מגיעים גם לדיון הזה? אתם מגיעים לכל הדיונים? בוודאי, בוודאי. כל הדיונים שהיו עד היום, היינו שם. ההורים השקולים מלווים את זה רגע ברגע. אנחנו... חלק מההורים לצערנו הרב כבר לא איתנו, הם התחילו את התהליך עוד לפנינו, עוד כשאנחנו שיחקנו עם הילדים שלנו, הם רצו בין המסדרונות הכנסת. יש הורים ששמו און תועפות על הדבר הזה, ולצערנו הרב, אנשים כבר התעייפו מזה, התעייפו מההבטחות, כל פעם מבטיחים, הנה זה קורה, אבל לא קורה. אבל ככה בהתקדמות כזאת עדיין לא היה, תקן אותי אם אני טועה ברוך, זאת אומרת שחקיקה כבר עוברת משוכה אחת ובתמיכה רחבה, כי כל פעם היו מכשולים, בין אם זה היה משרד הבריאות, בין אם זה... כן, זה עבר בכנסת הקודמת, קריאה טרומית וקריאה ראשונה, היו בחירות, ואז... התחילו את התהליך מההתחלה. כן, כן, זה מחדש פתאום. תחשוב מה אנחנו צריכים לעבור. תשמע, המזל שלנו שיש אנשים טובים שמלווים אותנו, אם זה אנשים באמת, באמת, שחבר צבי אוזר לשעבר, הוא מלווה אותנו, את כל ההורים השקולים בתוך החקיקה הזאת, הוא יזם אותה, הוא עשה אותה. כרגע זאת קטי שטרית, שבאמת היא אישה כל כך רגישה, היא חברת כזאת כל כך נמרצת, היא ומרב בן ארי, שעושות את זה, ואני מקווה מאוד שהפעם זה ילך עד הסוף. עכשיו תראה, ברוך, זה מהשאלות שעלו... כבר לפני 10 שנים ולאורך כל הדרך, אבל אנחנו שואלים אותם, כי אלה שאלות, נתן לעצמי, הם יצופו שוב גם בדיון הקרוב, וגם בזה שיהיה אחרי הקריאה הראשונה, לגבי מוסריות המהלך, והתחושה שבעצם מביאים לכאן לעולם ילד בלי אבא באופן אינרנטי מובנה מלכתחילה. איך אתם עונים על הטענה הזאת שחוזרת כל הזמן? אנחנו נמצאים בעידן 2023, שבו המשפחה החד-הורית יכולה להביא ילדים, והחד-הורית יכולה להביא משפחה, וחד-מינית וחד-מיני יכול להביא ילדים לעולם. גם את הילדים האלה לא כך שאלו, הילדים האלה הם לא מצבות חיות, והם לא, הם בסך הכל ילדים לכל דבר ועניין. אנחנו לא נהיה ההורים שלהם, צריך להבין את הדבר הזה. תהיה לו אמא לכל דבר ועניין, אנחנו בסך הכל מאחורה, סבא וסבתא, זה כל הסיפור. מה ההבדל? הוא יקבל מעטפת שלמה של משפחה חמה ואוהבת, הוא לא ייחשב כיתום צה"ל. צריך להבין... כן, זו הייתה אחת הדרישות בעצם של משרד הביטחון כל הזמן. לכן הוא ילד רגיל. כן. נכון, ולכן אנחנו הסכמנו לוותר על הדבר הזה. אפשר לחשוב מה מקבלים יתומי צה"ל, אפשר לחשוב. אבא שלהם הגיע בשבתות וחגים, אפשר לחשוב. לכן אנחנו ויתרנו על הדבר הזה. ואנחנו בסך הכל רוצים קצת נחמה, קצת שמחה שתהיינו בבית. אנחנו לא מבקשים שקל מהמדינה. אז מה הבעיה? למה לא לאשר את החוק הזה? עכשיו ברוך, בעצם את הפרוצדורה בעצם של משיכת הזרע כבר אתם וגם הורים אחרים עשו. ולמעשה כל ההליך יתבצע כאן בארץ? או שאתם תצטרכו ללכת עכשיו למקומות אחרים? לא, אנחנו נעשה את זה בארץ. תראה, אתה מדבר איתי על, מבחינתי, על משהו שעוד לא קיים. אני בעזרת השם, אם זה יקרה בארץ או בחול, קודם כל שיתנו את האישור. למה אני טוב לחתום לבן שלי ללכת ליחידה קרבית, ילד יחיד שלי? למה אני טוב לזה? למה אני טוב לעשות תרומות איברים, אבל אני לא טוב לעשות ילד, סליחה, נכד מהדבר הזה? למה? למה אני לא טוב? תסתכל לי מה אני הולך. תסתכל. זה הילד שלי.
חתיכת פח קטנה, דיסקית שלו, כן, הדיסקית של הבן שלי, עם זה אני הולך 24/7. זה החיים שלי היום, וזה לא פשוט, זה לא קל, ולכן בסך הכל מבקשים ממדינת ישראל, מבקשים משהו קטן, נכד, נכד מהילד שלנו, סך הכל. שיהיה לנו משהו, אתה יודע, להיחס בו קצת, שיהיה איזושהי המשכיות נחמדה. לא, הוא לא יבוא במקום, הוא לא יבוא כמעט, לא בערך. אנחנו לא משלים את עצמנו שעה, אבל מהילד הזה יהיה שמחה, והוא יגדל עם המון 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 אהבה, והמון המון שמחה, ואין סיבה שלא, אין סיבה שלא. ברוך בן יגאל, אביו של עמית בן יגאל, זכרונו לברכה, לוחם גולני, אנחנו נאחל לכם הרבה הרבה בהצלחה, ושזה יסתיים לפני שהכנסת יתפזר שוב. אמן, אמן ואמן, תכלה שנה וכילל אותיה, תחל שנה וברך אותיה. אמן. ושיהיה רק בשורות טובות, הגיע הזמן שיהיה לנו קצת נחת. ברוך בן יגאל, תודה רבה לך שדיברת איתנו היום. תודה רבה לך, תודה רבה.